שלום, השאלה אנחנו מתעסקים בפרשת בעלותך, ואני רוצה לפתוח לסיפור. גוי אחד רצה ללמוד גמרא. אז הוא בא לחבר שלו היהודי ואמר לו, תלמד אותי בבקשה גמרא. החבר שלו, שהיה יהודי, אמר, מה פתאום נראה לך גוי גמרא, זה לא שייך. אמר לו, חבר, בבקשה, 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 תלמד אותי גמרא. אמר לו, יהודי, אני אעשה לך בחינה, אם תעבור אותה, אני אלמד אותך גמרא, ואם לא, אז לא. אמר הגוי, אין בעיה, בטוח אני אדע. אמר לו, יהודי, אני אספר לך סיפור, תגיד לי מה צריך לעשות. שני אנשים נופלים מארובה. אחד יוצא מנוכח ואחד יוצא נקי. מי צריך להתקלח? אומר לו, גוי, זה שאלה קלה. זה שמנוכח צריך להתקלח, זה שלא מנוכח לא צריך להתקלח. אומר לו, יהודי, אתה רואה שאתה גוי? יש לך ראש של גוי? המנוכח מסתכל על הנקי ואומר, אני נקי, והוא לא מתקלח. הנקי מסתכל על המוכלח, אומר, המוכלח, ו... מתקלח. אומר לו, גוי, לא פר, מההתחלה, שאלה חדשה. אומר לו, יהודי, אבל זו שאלה אחרונה? אומר לו, בסדר. אומר לו, יהודי, שני אנשים נופלים מהרובה. אחד יוצא מנוכח ואחד יוצא נקי. מי צריך להתקלח? הגוי שכבר נהיה למדן, אומר ככה. אם... המלוכח מסתכל על הנקי, הוא אומר לו, הוא חושב על עצמו שהוא נקי, אז הוא לא מתקלח. הנקי מסתכל על מוכלח, וחושב על עצמו שהוא מוכלח, הוא מתקלח. הוא אומר לו, יהודי, אתה רואה שאתה גוי, ויש לך, ראש של גוי. הוא אומר לו, מה? הוא אומר לו, המלוכח מסתכל במראה, ורואה ש... שהוא מוכלח, הוא מתקלח. הנקי מסתכל במראה, הוא רואה שהוא נקי, ולא מתקלח. הוא אומר לו, מה זאת אומרת? אבל לא אמרת שיש שם מה. הוא אומר לו, זהו קימטה, מה אתה מדבר? כל היום יש לו קימטה. הוא אומר לו, אבל זה לא חוכמה. מחדש. שאלה אחרונה עכשיו אני מבטיח שזהו. הוא אומר לו, היהודי, שאלה אחרונה וזהו. שני אנשים נופלים מהרובה. אחד יוצא מנוכח, אחד יוצא נקי. מי מתקלח? עכשיו הלמדן הגוי כבר נהיה פרופסור, נהיה למדנות, הוא אומר ככה. אם אין שם הרעה, אז המלוכח מסתכל על נקי, אומר, אני נקי ולא מתקלח, הנקי מסתכל על מוכלח, אומר, המלוכח מתקלח. אם יש שם הרעה, אז הנקי מסתכל במראה ולא מתקלח, המלוכח מסתכל במראה ומתקלח. אומר לו, הגוי, אומר לו, יהודי לגוי, אתה רואה שאתה גוי, יש לך ראש של גוי. איך יכול להיות ששני אנשים נופלים מהרובה, אחד יוצא נקי, והשני מלוכלח. למה אני מספר את הסיפור? בגלל שאותו משהו שלנו, אולי בפעם הראשונה, משה רבינו מלמד את התלמיד שלו איך מסתכלים על דברים בצורה מבט טיפה שונה. בסיפור של אלדד ומידד נשארים שני אנשים במחנה. והמשרת, משה בן יהושע, נלחץ מאוד. הם מנבאים כל מיני דברים שלא מצמיחים בעיניו. והוא רץ למשה ואומר לו, אדוני משה, כלהם. ומה שעושה משה רבינו זה שהוא מלמד אותו לקחת את אותו דבר ולהביט אליו בצורה אחרת לגמרי. אומר לו משה רבינו, ויאמר למשה, המקנא אתה אני, ומי ייתן כל עם השם נביאים, כי ייתן השם את רוחו עליהם. בעצם הרוח המיוחדת שהקדוש ברוך הוא נותן, זה היכולת לקחת את אותו סיטואציה, את אותו מקרה, ופתאום לראות אותו בזווית אחרת לגמרי. למעשה, זה כל מה שאנחנו עושים כל הזמן בלימודי גמרא. מי שלומד גמרא, הוא לא יוצא עם הלימוד גמרא עם איזה פסק הלכה, זה בכלל לא מטרה. המטרה היא לקחת את אותו הדבר, איזה נושא שיש עליו מחלוקת, ועכשיו לראות אותו מזווית אחת, ופתאום את אותו נושא, את אותו דבר, לראות אותו מזווית אחרת. והיכולת הזאת להכיל את שתי הזוויות, להכיל את שני הדברים ולהתווכח מה גובר על מה, זה מה שהופך את לימוד התורה, בעיקר בצורתה של לימוד הגמרא, זה מה שהופך את זה למשהו אחר לגמרי. וזה הרוח השם שנמצא על דברים. כי הרי כל נושא, כל תחום, הוא מלא בזוויות שונות, בצורות שונות, בהסתכלויות שונות. ומשה רבינו בעצם אומר ליהושע משרתו את הדבר החינוכי הכי גדול. אמרת דבר, אמרת רעיון, יפה מאוד. עכשיו תגיד הפוך, שלכולם שבת שלום.